הסיפור של כריסמס הגיע אלינו, וכן, אני רואה פה את הדבר הזה. בואו נלחץ ובואו נראה מה יש בבית הזה. יש פה מתנות. איזה מתנה לבחור? אתה אומר. אני אבחר קודם את זה. עשה לי פה חוט של זה. טוב, אז בואו נראה את המפה. מוכן? כן. הנה המפה החדשה, כמו שאתם רואים עכשיו בעיניים שלכם, המפה החדשה. יש פה גם את האוטובוס של... טוב, אז בואו נלחץ פה בבוס. יאללה. פה. אחד בבתים האלו, ואז נלך לבוס. הנה הבוס הרשע והענק. שאפילו האנשים שקל למות לו, ממש קל למות לו. תגיד לי, חברים, רציתי רק לומר שיש גם מלא פוסטים שמשתגעים במהלך המשחק. אתמול שיחקתי ממש עד מאוחר, וראיתי בעיניים שלי את הבוסים המשתגעים באמצע המשחק, הם פשוט השתגעו לי מול הפנים. והם פשוט הרסו לי את המשחק. יש עליי. קרח, יש קרח. מה הקרח הזה עושה? נראה לי עליי. לאכול אותו? לא אוכל גם. אבל כל מה זה? הייתי עכשיו בקרח. יש לי נשקים, אל תדאג. אני פה בשבילך. כאן חינוכי. אנחנו כאן. למה להפריע באמצע הסרטון, בן אדם? אני רואה את החבר שלו עליי, 30, מת? טוב שלך. איזה כיף לו? אוי, סליחה. לא. כך. לא צריך. גם ביק? יש פה צ'יטר. הוא לא צ'יטר, פשוט יש לו חרב. זה לא בן אדם בכלל. לא, זה לא בן אדם. זה בן אדם? לא, זה לא בן אדם, זה בוט. מה? מה? זה בוט! זה בוט, אפשר לפגוע בו. רגע, אז בוט עכשיו הרג בוט? What the... מה? זה דבר... היי, תביא את הקרח. לא, אני באתי לקחת ממנו, ואתה פשוט הייתי את הקרח על הרצפה. אפשר כדורים לפאמפ, בבקשה? אין לי בעצמי. יאללה, בוא לבוס. יש לי פשוט רק 3. בבקשה, מני יעשה פה פאמפ. יאללה, בוא. אני ארוג לך את הבוט בינתיים. הקבוצות החדשות באגים, אי אפשר עם הקבוצות החדשות. זה כבר לא פורטנט, הקבוצות החדשות. וואלה, מה הבשרה שלך? וגם עליי. בסדר? כן, חייב כדורים, רק לא! זהר, פרח בינתיים. למה תמיד, לא, הוא הורג אותי. כן, הוא הורג אותי. היי, אתה! לא. יאללה, עוד טיפה. בא. אני אביא לך כדורים, אין לי כלום. יש, מת, אפשר בבקשה? וואו, זה נשק הכי טוב במשחק. אני חייב את הכדורים של הכל, אני חייב את הכדורים שהוא זרק. הוא לא הביא שום כדור. הוא לא עם כדור אפס. באמת. הנה, פה אולי. כדור
כדורים. או, מה? וואי, חשבתי שזה עשה לי בלי שום ג'לי. בוא נמצא ג'לי. אז אדם זה שלי, סבבה? סבבה. הנה יש לי ג'לי. בוא לקח חמוד. וואי, איזה כיף. זה הנשק הכי טוב במשחק, אבל. זה מוריד 200 HP. 200 HP. לא לשכוח להירשם לערוץ בזמן שאתם עם חברים. כן, בבקשה תתרשמו לערוץ, אני במטרה להגיע ל-30 עוקבים. במטרה להגיע ל-30 עוקבים. אז אם אתם רוצים לעזור, אז בבקשה שימו סאב. זה חינם לגמרי. אוקיי, מי שלא יודע. מה? איך הגעת לכאן? מי? אני שמתי את הג'לי בתוך הדבר הזה והוא לא אמור לחזור אליי. אמור. אנשים, מה זה, בן אדם אחד, תסתכל בצ'אט, בן אדם אחד רק שאנשים ברצף. מוזר, לא, נכון? זה הגיוני, אני עשיתי 3, זה שיא שלי 3 בעצם. הבוס עדיין... אדם, זה לא אנשים ברצף, זה פורטנייט בציור. הבוס עדיין לא מת. אז זה המיתיק שלו שלי. וואי, אני קודם אוסף כדורים, אוקיי? טוב, רגע, מקווה... יש! הנה הבוס. מוזר. מה? מילאת חיים, חצוף קטן. אני? לא אתה, הבוס. זר! אין לי כדורים, אני לא נלחם איתו. במילא כבר לקחנו לו מיתי, גם אדם. לא, זה בוס אחר! אני בורח! לא. פה יש אנשים! לא, אני בורח, ברח! אני רואה שם אנשים, יש שם אנשים! אדם, יש לי רעיון! בוא לכאן מהר! אדם, זה לא יהיה עוד מכונית! אני בורח במכונית! אבל יש לי... טוב, אני שם ריף. זה לא ריף. זה הריף של העונה. יש, הצלחנו לברוח. או שלא. טוב. צריך ביבי? חייב. תודה. ראיתי שם היו ממש קרובים אנשים, אז ממש... מתי אנשים? 30, קרק, נוק. טוב. היה חבר שלו, אפשר אני? מה? פגוע. מהר. לבן אדם. קח, מהר, בוא. איפה הוא? הנה. אני רוצה להרוג. הנה, אז אותך. אנה, אפשר קצת כדורים? לא, אין לי מספיק פשוט. אתה מבין? טוב, בסדר. אולי יש פה עוד בני אדם? כן, ראיתי זה מאוד היום. בוא תראה לצופים שלך. בוא, זה חדש, זה לא היה כאן. זה חדש. וזה גם זה. זה קשור לחג מולד? קשור? לא יודע. אתה מומחה בזה. אני בחיים לא אכלתי. בחיים לא אכלתי. לא יודע. זה של חג מולד. אני יודע מה זה, זה כן, זה של חג מולד, אני יודע מה זה. איו! לא אכלתי את זה, אבל אני יודע מה זה, ראיתי אנשים... טוב, אז אולי אני...
לא אכלתי. רגע. שם נשק. למה בזמן טוב את כל לא. זה גלגל שלו. וואי, אבל נשק מיתוג כזה מטורף. אני רוצה למצוא את הצו הזה שהיינו בו לפני הסרטון, הוא מטורף. מה הוא עושה? אנחנו בתמונה וואו, איזה כיף לעשות דריפטים בדבר הזה. מצאתי את הריפט הראשון שלי לעונה, אפשר לקרוא ממנו ריפט. אני אעשה עכשיו... בן אדם, עליי. טוב. מת. פה עוד אחד. ראיתי. מת. על הכדורים שלו של... אוקיי. כל הכדורים שלהם. וואו, היה להם הרבה כדורים. יש. אני יכול אפילו להביא לך קצת. כן, אני מביא לך קצת, הנה בוא. מה זה? אני יכול לטפס על זה? לא. לא, אני לא צריך, סתם. בכל זאת תודה. יודע לעשות ככה? מצאתי שתם שלי. זה נראה כאילו אתה מחליק על... זה. על רגל אחת. גם אני מצאתי אותה, גם אני. בוא נפתח גם את המכונה הזאת. לא, זה כבר נכון, היינו פה בהתחלה, איזה טיפה שם. טופ 20. 23. ושתיים 23 זה אנחנו. מתנה! שים, בא לי לראות מה זה. היית פה עוד מתנה. אחרי כמה זמן המתנה שוב פעם חזרה? בוא נראה אם זה אותה המתנה. נכנסתי בטעות. אומייגאד, יש לך פה דבר נדיר, לא מהפורטנייט. וואו. זה את זה? וואו. מה זה ספלישים של פעם? קח את זה, זה נדיר, זה אולי מעלה 40 בבת אחת. אני אקח במקום מדקיטים. אם ירגו אותנו, לא ירקודו עלינו, כי יש לנו נשק, כי יש לי... אימא'לה! חברים, תגיבו בתגובות אם זה היה סרטון מושלם, למה רצינו פה את כל הדברים החדשים. וגם זה מביצים או לא? לא, זה לא מביא. אז בוא נשבור. יש פה 2, אני שומר מדקיטים, אנחנו נצטרך את זה הרבה בהמשך. אימא'לה. היה קרוב. יש פה סרטה של חתול כזה. מיאו! אולי זה כאן עוד מתנה? אימא'לה! יום מזל שלך. לא, יש לי כזה. אומייגאד, שס כחול של העונה. טוב, בוא נראה. פתח אתה. בגלל שיש נשק מספיק אני נותן לך לפתוח. הנה, יש שם. נדיר, תקח את זה. אוקיי, תיקח. יש לי במילא לוט מושלם, אני צריך כלום. בוא ניקח לנו מכונית בשביל שנהיה יותר מוגנים. זה? אין לי בעיה. אבל אתה ככה יהיה לך יותר ישימו אליך לב. יכולים פשוט לקחת... אדם רוצה להעיר, יהיה לנו משחק מושלם עם העיר, אז וגם יש ריצה אינסופית. לא, נראה לי שכבר לוקחים אותי. יש הרגשה אני כבר הרבה פעמים מצליח לקחת את העיר. אבל לוקחים אותו, זהו. כבר מדי. לא צריך, כבר מדי. אדם, אני הבאתי הרבה... טוב, בואו נראה מה קורה. אם לא יהיה מתאים כבר. בוא נלך לירוק. יריות, יש גם אנשים שלא על העיר, עוד לא לקחו את העיר בכלל. אם ההוא לוקחים, זה כבר משהו אחר. אוקיי.
קראפט, כל שנייה קראפט. למה זה לא- למה- בוא לא תכיר. היא מלא. יש לי באג. אני פורץ אותו. כולם יש באג. בוא תעזור לי, פורצתי אותו. וואלי. תכניס אותי אליך. אותו. מת? טוב. היה לו משהו נשקים טוב. מפקים. לא, זה לא מפקים. נשקים מזהב, ככה. וואו. רגע, היה לו עוד משהו? לא. אוקיי, תודה אבל. בכל זאת. אני חושבת בוא. שבור. שם עליו שוקוויבים? לא. לא, הוא לא כאן. לא, הנה. עליי. וואו, עליי. אני יודע. אתה לא צריך להגיד לי עד כמה שזה מפחיד שיש עליך בן אדם עם קטנה. יש! טוב! קח. טוב שלך! פראייר! עליי עוד אחד. לא! וואן! פנס אותו, פנס את החרא הזה, אין לי איך. הכף שלך אצלי, לא לדאוג. הכל טוב. אוקיי. אבל על הנשק המפיק שלי. לא נורא. כן, לא כל נורא. פרט לעשות. לא, הספל הזה עדיין אחריי, כוסמק. אוי. ברח, בבקשה, אמן. ואתה תצליח לברוח מהקקע הזה. נראה לי שזה הסוף. אבל איזה מזל שהצלחת זה. היה לך שוקוס. אבל הבן אדם הזה היה זה, הוא היה וואן. ניסיתי להגן עליך כמה שיותר, אבל לא. כאילו אם הייתי נשאר שם, אנחנו היינו מתים. טוב 6. תרים אותי מהר ותביא לי... רגע, יכול להיות בן אדם יחכה פה מאחור, חכה. תן לי לסתכל. לא. אוקיי. אף אחד לא יחכה. אדם, אני מרים אותך, אנחנו הולכים לרכב הזה. יאללה, אתה תביא לי אחד מהנשקים שלך? רגע, חכה. אוקיי, תודה. יאללה, מהר, יש לך מדקיטים, אז אל תדאג. אני אקח את הנשק וישר! איזה מזל, אבל איזה מזל! אני אביא לך אותו באות. רגע. קח את זה מהר. תנחת הכי מהר שאתה יכול. ואת הכי מהר שאני יכול. זהו. אז בוא נוריד 2, מהר. אני הנהג. יש. עכשיו אני קודם כל במשחק. חייבים קצת ביגים. יש פה ג'לי, בוא ג'לי כאן. יש פה ג'לי כאן. בוא נמלא אותנו קצת בג'לי. בוא. אוקיי, אבל אנחנו גם חייבים לשים אותו פה. אנשים! אל תילחם. אל תיתן להם שהם יראו אותך. חבא. חייבים לא. חבא בשיחי. לא, הוא אוהב, הוא לא כאן. קרס לו. הוא קרס. כיף לו. הוא לא סובל את מה שאנחנו סובלים פה. שים את הג'לי. נכון. שמתי. בוא. ככה, עכשיו אני מביא לך קצת כדורים, שגם אם אני אמות אתה תשרוד טיפה. אוקיי, תודה. מה זה הג'לי אז? לא עובד. הוא לא עובד, ג'לי מפריע. זהו. נכון, הוא מלא עד 50. זהו, רגע, עכשיו הוא ימלא.
יאללה, חייבים להתכונן, חייבים. חייבים. זהו, רגע, עכשיו רוצה שתעין. אוף. מוכן? בוא, יאללה, פעם אחרונה שלך, בוא. עכשיו הוא ימלא לך פול. אני שם פה ג'לי. יו, טוב 5. האם אנחנו מקדים בסרטון, חברים, להירשם לערוץ! יאללה, הורדתי לו, 28. יאללה, שים עליו. נוק! חבר שלו? לא, הוא טוב. אחרון. בסרטון! יש! הניצחון הראשון שלי בסרטון! יש! שימו לייק וסאב!